כמעט 6 שנים מאז החלו ההליכים בישראל להסגרת מלכה לייפר הנאשמת בעבירות מין בתלמידותיה באוסטרליה, קובע היום בית המשפט המחוזי בירושלים כי לייפר כשירה לעמוד לדין. We are just so relieved to know that finally this whole conversation, all these discussions that they've had about Malka Leifer's mental health, that they've seen through her manipulation, and that has finally come to an end. An actual extradition hearing can start, and that she'll be in Australia very soon. הרבה תהפוכות עבר התיק הזה. בשנת 2016 קבע הפסיכיאטר המחוזי כי לייפר חולת נפש, ולכן הופסקו ההליכים נגדה. כעבור כשנתיים הביאה הפרקליטות חוות דעת חדשה, ובה נטען כי לייפר מתחזה וכשירה לעמוד לדין, ובעקבות זאת התחדשו שוב הדיונים. ב-2019 נחשף כי שר הבריאות לשעבר יעקב ליצמן פעל להטות את חוות הדעת של המורה הנאשמת. We feel, especially after everything that's happened with Litzman, who can we trust? How can we trust this guy? We don't know what is happening here. We don't know who has been influenced by Litzman. עורכי דינה הביאו כמה חוות דעת שטענו כי לייפר חולה. השופטת חנה מרים לומפ התקשתה להחליט בעניין, ובסוף השנה שעברה מינתה צוות מומחים כדי שיכריע בסוגיה. הצוות קבע כי ללייפר אומנם בעיות נפשיות, אבל היא מעצימה אותן. אנחנו סבורים שההחלטה איננה נקייה מספקות ולבטים, שהרי לא מדובר במקרה של שחור או לבן. בית המשפט הנכבד הזה ביטל שתי חוות דעת, לא אחת, שתי חוות דעת שקבעו שהיא מתחזה לחולת נפש. אנחנו מברכים על החלטת בית המשפט שניתנה היום אחרי דיון ארוך. בית המשפט קיבל את עמדתנו שמלכה לייפר קשירה לעמוד להליך הסגרה, ואף הוסיף וקבע שמלכה לייפר התחזתה על מנת לפגום בהליך ההסגרה. הפרשה לופתה במתח בין ישראל לאוסטרליה, וסוקרה בהרחבה גם ביבשת הרחוקה. Malka Leifer has been deemed mentally fit to be extradited to Australia, ending a legal battle that's been raging for 6 years. The former principal is facing 74 charges of child sexual abuse during her time at the Adas Israel School in Melbourne. This decision is long overdue after more than 50 hearings. It's time to bring Malka Leifer back to Australia. הדרך להסגרתה של לייפר עוד ארוכה, ובחודש יולי יערך הדיון הראשון בחידוש הליכי ההסגרה נגדה.